שלום, שמי אמיר כהן, ולאחרונה התחלתי להתאמן באומנויות לחימה באיגרוף תאילנדי ליתר דיוק, כאשר אני בא מתחום של ריצות ארוכות, מרתונים, שחקתי המון שנים טניס, ואיכשהו הגעתי לאיגרוף תאילנדי. והסיבה שבגללה אני מעלה את הוידאו הזה, השתתפתי כצופה באירוע שנקרא דוג פייט 7, שזה אירוע אומנויות לחימה, בסגנונות שונים, MMA, K1, איגרוף תאילנדי, זה קרבות בזירה של לוחמים מקצוענים מהארץ ומהעולם. היה סיקור תקשורתי. התקשורת יכולה לקחת על הספורט, להרים אותו, או לרסק אותו למטה, בלי בעיה בכלל. והעיסוק שלי זה אינטרנט, ואני קורא כל הזמן, ואני מגלה שיש כתבות שהן חיוביות מאוד, שליליות מאוד, ויש לי דוגמה לכתבה שלא ברור אם חיובית או שלילית, אבל הכותרת היא כותרת שמאוד מושכת את העין, שהיא לטעמי מגוחכת, שגם גוררת אחריה תגובות קשות. אז בואו אני אקריא אותה. עוד מקרה נפלא של אלימות קשה בלב תל אביב. אתה עכשיו חושבים שמדובר פה על איזה ערב יום שישי, ששני שיקורים ניסו לרצוח אחד השני, אבל לא, זה דוג פייט 7. שימו לב לפתיח. אחרי שהתענג על המכות לכליות ולערובת העין, איזה דיוק, בערב הקרבות החופשיים דוג פייט 7, מנסה הכתב שלא נציין את שמו, להבין מדוע מדינה אלימה כל כך לא מתחברת לגרופים ובעיתות. יקירים, מדינה אלימה כל כך לא מתחברת לערב דוג פייט של אגרופים בעיתות, כי ערב הדוג פייט זה לא אלימות. זה ענף ספורט. אלימות זה למעלה מ-300 איש נהרגים בכבישים, זאת אלימות. זה שאנחנו יורדים למטה ואתה רואה שני אנשים מתווכחים ברחוב על משהו סתמי ומשתמשים באלימות מילולית. זאת אלימות. אלימות זה אוהדי כדורגל שקוראים קריאות גזעניות לשחקנים ומקללים. זאת אלימות. דוג פייט 7 זה ענף ספורט. זה אומנויות לחימה. וגם ג'ודו זה אומנות לחימה. לא זכור לי שמישהו קרא לג'ודו אי פעם אלים, או שכינו את אריק זאבי, כמו שמכנים פה את הלוחמים, מכנים את הברברים, אלימים, חיות אדם. לא שמעתי שמישהו קרא לאריק זאבי, או לאורן סמאג'ו, או לאחד ברברים, או אלימים. נכון, בג'ודו לא יורד דם, אבל בטור דה פרנס, לדוגמה, יורד דם. שוברים ידיים ורגליים. אז מה? אז ברמות הגבוהות יורד דם, נכון, מה לעשות? בג'ודו יש פריצות דיסק, יש פורקים ידיים, כתפיים, חיים עם פציעות כל החיים, וראו את אריק זאבי, שאחרי כל קרב הוא מפורק לגמרי. אז מה? אז זה עושה את זה עלי? כמו שאמרתי, אלימות זה מה שיש לנו ברחוב. בקרבות האלה, בדוג פייט 7, יש בחור צ'רקסי, יש בחור ערבי, יש יהודים, ויש רוסים, נוצרים, ואפילו אחד מוסלמי. יש כבוד הדדי, ריספקט, לא משנה מי אתה ומה אתה. והלוואי, והכבוד הזה, והפרגון שיש אחד לשני, הלוואי שהוא היה מחלחל קצת, טיפ-טיפה, לענפי ספורט אחרים. ובכלל, אם זה היה מחלחל הרחוב, העולם שלנו היה יפה. להתאמן באומנויות לחימה, זה לא להרביץ מכות רצח אחד לשני, זה לשלוט באגרסיות, זה לשלוט בכוח, זה לפתח את הכושר הגופני, זה לפתח את הקורדינציה, זה לפתח את הגמישות, זה לפרוק אגרסיות, והכי חשוב, זה להכיר אנשים טובים ולראות שיש אנשים שעל אף עוסקים בענף ספורט אלים, הם אדיבים, הם נעימים, הם נחמדים, ובגלל זה אני ממשיך עם זה, ואני לא אלים, ואני נמנע מאימותים, והסיבה העיקרית שבגלל נכנסתי לזה זה אנשים, פשוט אנשים טובים. אז אני מציע לכם, תנו הזדמנות לעצמכם, לכל מי שרואה את הענפי ספורט האלה כאלימים, תנו לעצמכם הזדמנות, תבואו לאימון אחד, בדרך כלל זה חינם, ותראו שאתם תשנו את הגישה שלכם. אז זהו, אז מקווה שהעברתי את דבריי, ונתראה בדוג פייט הבא.